כואב לך? לא. מה שאני עושה זה אני מקבלת משטח יותר גדול, והקשת היפה שיש לי כאן תיחשף יותר יפה במריחת לק. אם הלקוחה תרצה, אני עוד לא יודעת מה היא תרצה, כי אנחנו הולכות לעשות בנייה, אבל בכל אופן הגימור היפה של הציפורן היא הרבה יותר יפה כשאנחנו דוחפות את האור ועושות סוג של מניקור יבש ולא מניקור רטוב ולא צוותית ולא שום דבר אחר. אפשר לראות שהראש הוא לא עגול לגמרי והוא לא מאורך לגמרי, הוא גם לא צר אבל הוא גם לא רחב, זאת אומרת הוא משהו ביניים. כל הזמן שואלים אותי מה עם הראש מניקור, מה עם הראש מניקור, עד שאני לגמרי לא יהיה מרוצה ואני יודעת שאני מוציאה מוצר שהוא טוב. תראו את האור, תסתכלו, עד שאני לא יודע שבאמת שאני שלמה עם זה. לכל מבנה של ציפורניים אז אני לא מוציאה ולא מזמינה את הראש. אתן יכולות לראות את העבודה, איך זה נראה, ממש ממש יפה. תראו איך אני דוחפת את האור, ממש. אתן לא מבינות איזה מרחק עכשיו נוצר לה כאן, והאור לא חוזר אחורה, קדימה, סליחה. בדרך כלל כשהיינו לוקחות דוחף אור והיינו דוחפות את האור של הלקוחה, האור היה חוזר בחזרה וזה היה מה זה מעצבן. ועכשיו עם זה אין, זה לא זז, זה פשוט עומד במקום. אתם לא מבינות כמה זה יפה, וכמו שאמרתי ניתן לראות את זה רק עם אימאלה. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. הסרטון היום מדבר על שיופים, ביקשתם ממני הרבה מאוד פעמים, ואני העליתי סרטון כאן בערוץ לגבי שיופים באזור ה-C ובכלל כמה לשייף על ציפוי ציפורן טבעית. לקוחה שהגיעה אליי ועשיתי לה ציפוי ולק ג'ל. והרבה מכן כתבתם לי, רחלי תראי לנו כשאת עושה על בנייה, על מילוי, כשהקריל יותר עבה, ואיך את יודעת כמה לשייף. אז הכנתי לכם את הסרטון הזה, הגיעה אליי לקוחה ועשיתי לה בנייה ציפורניים ולא מילוי, ובאמת זו הייתה הזדמנות טובה להראות לכם כמה אני משייפת, איך אני מתחילה, ואני כבר המשכתי להראות לכם גם עם הפצירות. אני משתמשת בשני סוגים של פצירות, והיה חשוב לי להראות לכם גם את השיופים איתם. חשוב לי להראות לכם שהעבודה זורמת וקלה כשאתן יודעות להניח את החומר בצורה טובה. אז באמת תשימו לב, כי אני נותנת לכם שם הרבה טיפים שבאמת יעזרו לכם, וזו כל המטרה של הסרטון. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. למה? מה פתאום? צ'יק צ'אק. אני כאילו מורחת לך... זה נשמע רבה לכם? כן, לא. היי בנות. טוב, אני באמצע שיחות. רציתי להראות לכם רגע על שיוף הסופי, הפיני של הציפורן. אז כמו שראיתם בהתחלה, עשיתי לה סוג של מניקור, הנחתי חומר, בניתי ציפורניים, וקודם כל תראו את השיוף. שתי דקות סיימתם את העבודה. למה? בגלל הנחת החומר. כשאני נכנסת פה עם הראש ומיישרת, יש קרחת, אני לא דואגת. ומה שרציתי להראות לכם בעצם, שאני אוהבת ליישר את הציפורן בסוף. זה בעיניי הרבה יותר נכון, כי תמיד שאנחנו שמות חומר, הציפורן טיפה מתעוותת, היא לא כמו שאתם משייפות את הטיפס, וזה יפה וזה ישר. ברגע ששמים חומר, אז טיפה לפעמים מהצדדים, פה טיפה ופה טיפה יותר נמוך. אז אני אוהבת תמיד אחר כך, עם הראש קרחת, ראש קרבייט וכרטיס אשראי, אני לוקחת מהצדדים. הנה פה ממש אפשר לראות,
אני כבר עברתי עם הראש הקטן, הפרדתי את האקריל מהאור, אני מניחה אותו, אימחתי מסגרת, אימחתי את הצי, ואני ממשיכה בתנועות סיבוביות, לא ככה, בנות לא לשאף ככה, זה שורט את האקריל, מכניסה אוזניים פנימה, רואה שזה ישר ומיישרת, לוחצת. בנות שאמרו לי שזה קופץ להם, זה בגלל שאתם לא לוחצות, ללחוץ, עזרת תמיכה, ואז היד שלכם מאוד יציבה, וזה יוצא טוב. ותמיד שאנחנו מקצות, אנחנו גם עושות כרטיס אשראי, הציפורן צריכה להיות דקה פה, עבה פה, ונמוכה כאן, על מנת שהיא תקבל מראה יפה ונכון. ככה זה נראה אחרי שיופים, וככה זה נראה כשהחומר מונח על הציפורן בלי שיוף. אתן רואות שאין הרבה הבדל, אתן רואות שכשאני מניחה חומר, אני מניחה בדיוק בכמות הנכונה, על מנת שאני לא אשב שעתיים ואני אשאף את הציפורניים. כמובן שצריך פה פיניש של פצירה כדי לקבל את הייצור. אני לא מעצבת את הציפורניים עם המכונה, אני רק סוגרת את החומר, מנמיכה אותו באזור ה-C, מקצרת וממשיכה לשלב הבא לפצירה. ותוך כדי זה שאני מדברת איתכן, אתן רואות שזה לא לוקח הרבה זמן. זאת אומרת, בנות שאתן שומעות שעושות מילוי בנייה עד שעה, הן צודקות, הן אומרות את האמת, כי הן יודעות להניח את החומר כמו שצריך, אין להן הרבה מה לשאף. אני חושבת שזה באמת הסוד בבניית ציפורניים, במילוי ציפורניים, לדעת לשים את החומר כמו שצריך. כי מי שלא שמה את החומר כמו שצריך, אז הסימן הכי נכון בשבילה שמשהו בעבודה לא בסדר, זה שהיא יושבת הרבה הרבה זמן ומשייפת את הציפורניים של הלקוחה. כשאתן משייפות ערים וגבעות, לעולם לא תקבלו ציפורן ישרה. תמיד יהיו פינות שיהיו דקות מדי או יהיו גבוהות מדי, וכשאתם תתחילו לאזן את כל המקומות, אתן עלולות למצוא את עצמכם עם ציפורניים שיכולות להיות מאוד שבירות ומאוד דקות, לא ישרות, הרבה מאוד בעיות. ממש הכל מסתכם בהנחת החומר. אז אני הגעתי לציפורן האחרונה ותרפי, ואני אראה לכם איך אני גם משייפת עם הפצירה. ממש שתי דקות עבודה וסיימתם, זהו. רק הנחת החומר, בנות, תמיד תחזרו שלב אחד אחורה. אני יודעת שאני חופרת על זה בכל הסרטונים, ממש לחזור שלב אחד אחורה וללמוד ולדעת להניח את החומר כמו שצריך. זהו, מה שנשאר לי זה להבק ו-15 דקות פצירה לעצב את הציפורן, ובזה סיימנו. אני עובדת עם שתי פצירות, פצירה אחת שהיא כבר יותר עדינה, שהיא משומשת, או פצירה כזאת שהיא כבר מראש היא מאוד מאוד עדינה. זה לא משנה מה יש לכם, אל תרוצו לקנות מה שאתן רואות בסרטון הזה גם. אני יודעת שיש הרבה בנות שאומרות אני רוצה את זה מה שרחלי עבדה, אז לא, יש גם תחליפים. אני אומרת את זה באמת כדי לחסוך כסף, ולא שתרוצו ותקנו כל דבר. אז גם פצירה משומשת שעבדתם איתה הרבה זמן היא גם טובה. אז קודם כל סידרתי את הקירות, השארתי אותם ונתתי עיצוב. עכשיו אני לוקחת את ספונג', את המגה גטור, יש לו הרבה שמות, ומנמיכה את הסי, ממש מנמיכה את הסי. אני רוצה שהיא תגיע אליי עם צמיחה שקופה, אם אתם יכולות לראות כאן, ממש צמיחה שקופה. זה תלמידה עשתה לי, ואם את רואה את זה, אז עדיין הציפורן נמצאת על האצבע שלי, לא הורדתי אותה. וזהו, תסתכלו, אין לי, אני אפילו מפחדת לשאף יותר מדי. תסתכלו בפרופיל, תראו את הציפורן. רגע, מאמי, סליחה ותודה. היא דקה פה, היא עבה פה כמו שצריך, ונמוכה באזור הסי. עוד פעם, אני פשוט הפסקתי, אני עושה תמיד, אתם יודעות מה, בואו, אני כבר עושה את זה
בסרטון יחד איתכם, אז אני אראה לכם את הדרך. אני בדרך כלל עושה יד יד, אתם רואות, אני עוברת הלאה, אני לא מתעכבת, סיימתי. אתם לא מבינות איך הזמן בורח לנו כשאנחנו עובדות עם לקוחה, ופתאום אתם מסתכלות על השעון ואתן רואות שעה וחצי, ופתאום שעתיים, עוד לא הגעתם בכלל ללק. זאת אומרת, לא להפסיק, גם שאתן מדברות עם הלקוחה, אל תרימו את הראש, תמשיכו, תמשיכו לעבוד עם הידיים, על מנת שלא תשארו באמת הרבה זמן עם הלקוחה, ובסופו של דבר היא מאבדת את הסבלנות, וזו אחת הסיבות הכי חזקות והכי נפוצות שלקוחה עוזבת את הבונת ציפורניים, כי נמאס לה לשבת ולחכות. אני הופכת את היד, ובשעה שאני הופכת את היד ומראה לכם שאני מיישרת, כי זה השלב הבא לפני השלב הזה. אילי, היה לך מקרה שעזבת בונת ציפורניים? אז הנה, תקשיבו ללקוחנת, אל תצלמי אותה, תספרי ככה שאפילו הצופות ישמעו. עזבת פעם לקוחה בגלל הזמן, למה? אמרה אסי אותה, הייתה בצפון. היא מאוד אהבה אותה, דברי בכל רם שישמעו. היא גרה בצפון, נורא אהבתי אותה, היא הייתה מקבלת אותי בימי שישי, שזה היה ממש נוח לי, אבל היא הייתה לוקחת את הזמן, מבשלת תוך כדי, כמה מבונה לי את הציפורניים. וואי, לא, זה כבר מוגזם בטירוף. כן, בגלל זה גם עזבתי. טוב, אז זה מוגזם כבר בטירוף. רוב הפעמים היא הייתה מדברת ומקשקשת לי, גם נורא אישה באופי שלה, אז... אז זה לקח הרבה. כמה זמן לקח מילוי? שלוש שעות מילוי. אז זהו, זה אחת הסיבות, אבל בנות, תקשיבו לי. אבל היא גם משייפת ציפורן, ציפורן, היא לא משתמשת במכונה נגיד, אז היא יושבת על כל ציפורן... לא משנה, אבל יש גם הנחת החומר, מה, השיר. נורא איטית. הבנתי. אז הנה... היא מאוד טובה. כן, היא אבל... עושה עבודה מאוד מאוד יפה, אבל היא איטית נועה. אז זה הכי הכי גרוע, בנות, אתם שומעות, היא טובה, היא עושה עבודה טובה, והלקוחה שלי עזבה אותה. היא עזבה אותה רק בגלל הזמן, לכן תחשבו שוב, תלכו אחורה, תלמדו באמת להניח את החומר כמו שצריך, הכל יזרום, הכל יהיה קל לכם, גם בעבודה, גם עם הלקוחות. הלקוחות פשוט יאהבו את זה שאתן מתקתקות עבודה חצי שעה, שלושת רבע שעה, והלקוחה בחוץ. אתם לא תאמינו שאני מרצה לכם, ואני כבר מאחרת בעשר דקות ללקוחה שלי, אבל זה באמת בגלל הצילומים, ורציתי גם להראות לכם את הראש מניקור וגם את השיופים, ואני מדברת וחופרת, אז זה לקח זמן, אבל אילי, נכון שאני לא יושבת עלייך שעה? חצי שעה מקסימום. כן, כן. והעבודה הכי יפה. בסדר, אבל אני כאילו מדברת על הזמן, כאילו... זהו, זה מה שחשוב לי, שהבנות באמת הצופות בערוץ ישמעו. היה גם סניפה של 25 דקות. כן, אני זוכרת את זה. אני לא האמנתי על עצמי. אבל כן, יכול להיות שאולי הייתי לחוצה ומאוד מיה... כן? אז זהו, מאוד מיה... נכון, כי את... שאת איחרת לי! כן! והיום היא סקנה בת מוקדם יותר, ואני מאחרת. טוב, אז התאזנו. מה שאתה אומר לך, אתה זה, אתה אומר. התאזנו, זהו. אבל הנה, אני באמת סיימתי. אני רק שמה לה עוד משהו אחד. והפיני שלי תמיד זה להשוות. תסתכלו, תראו. הציפורן הזאת יותר ארוכה, לא לוותר על זה בכלל, לא לוותר, אתן לא רוצות שמחר החברה שלה תשב איתה ותגיד לה, וואי, לא מאמינה, יש לך ציפורן אחת ארוכה וציפורן אחת קצרה, לא לוותר על השלב הזה, אני תכף אגיע לה את זה בצדדים ובאמת למדוד להם את הציפורניים ולראות שהן שוות, אני לפעמים בעין כבר... היא יודעת, אבל את ה... הנה, אתם תסתכלו, אתם רואות? זו יותר ארוכה. אז לא לוותר, כדי שהחברה שלהם לא תדבר על הציפורניים הלא יפות שלה, ומי עשה לך? תראי, זה לא שווה, זה לא זה. מה? לא, אתם הייתם צריכות לראות, ענת עושה לי ככה. בחיית, בנות, תכתבו לי בתגובות, תגידו לה לסתום, די, אין, זה לא יומן, אני רוצה להסביר להם. איך עזבה אותו? אני רוצה להסביר,
אני לא מאמינה שאת עושה את זה. לא, את חייבת להתערב, את חייבת. טוב, בנות, סיימתי. אני אחזור אליכם בסוף. אני רק אשים לה, מה רציתי, אבן, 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 ככה שיהיה מיוחד, ושכל הקניות יגידו לך, למה רק פה ולא פה? הנה, אז אני מדביקה אבן. מה? כולם פה בלחץ. הנה, הנה. אני לא יכולה בלי הפיניש הזה. איך אני אוהבת שפתאום יש ציפורן אחת מוזרה, שתיים מוזרות, משהו לא טועם. אבל בגלל שאת מאוד עדינה, אז אני רק מוסיפה לך את המוזר באבן. כן. רואה? זאת אומרת שפה שניים ופה אבן. דקה רק שזה יתייבש, תשימי במכונה. בנות, אני כבר חוזרת אליכם בטופקוט. תמיד לוקות. ניצנות. כן. טיפה, לא. נכון, לבן ושחור. כמו ספורה. ספורה סקורה, ספורה נכון בחוי. יא בנות, תראו איזה יפה, תראו. כן, אני נורא, כן, אני גם נורא אוהבת לבן לבן שחור, אני מאוד אוהבת. את פותחת פתח להנחתה שלה עכשיו. למה, מה? כי זה נותן לה פתח לחפור עכשיו. מה, ליפור? לא, יש לי את הערוץ השני, ברוך השם את לא שם. תקשיבי, אני יכולה לספר לי סיפורי פוגי. כל הילדים לא מעניין לי בזהירות. רגע, רגע, היא חושבת שזה מעניין אותי האיפור, והיא מתחילה לספר לי ומה היא שמה ומה היא קנתה. להוריד, להוריד, להוריד. תראו איזה מהמם, תראו איזה יפה הלבן והשחור. אני מתה. יו, אני מתה, אלוהים, כמה זה יפה. בסדר, יש לך תמונה למזכרת. בנות, כולה פרחי מים, תסתכלו. תראו כמה זה יפה. מה היא אמרה? שיש ללוריאל פרח כזה. מבינה, נעתי? לא לוריאל, לנקום. בגלל שאני רוצה את המסקרה של לוריאל החדשה לגבות. ידעתי שהיא תתחיל. טוב, אני חוזרת אליכם. ברור. מה, תניחי להם? זהו, שמתי שמן וקצת מי גוף. היא אמרה לך, זה ככה. אתה יכתוב יש כזה? כן. וזהו, עבודה. סיימתי אותה. אתן יכולות לראות גם את הדחיפה של האור, של המניקור עם הראש. יותר עשיתי את הסרטון עליו, אבל כבר התחלתי להתלהב, אז המשכתי. זהו, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון ומכל מה שהיה כאן, ונתראה בסרטונים הבאים. אבל יש פה בונת ציפורניים, אם היא לא הייתה פה, הייתי צועקת שאני מתה באותו רגע, כי זה באמת, יו, זה פשוט, אני, טוב, אני חופרת, אני יודעת.